יש תנין נפלא קוראים לו בומברדינו קרוקודילו, והוא אחראי על מלחמות אבל בינינו תגידו מי לא. ואיזו הקלה כי תפסו את טרללרו טרללה. ועכשיו יש בחור עצור קוראים לו טונג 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 סהור. בומבומביני גוזיני שימפנזיני בנניני, הוא בא מאיטליה ומכירים אותו עד בריטניה. בומביני גוזיני שימפנזיני בנניני, הוא בא מאיטליה ומכירים אותו עד בריטניה. בומבומביני גוזיני שימפנזיני בנניני, הוא בא מאיטליה ומכירים אותו עד בריטניה. פטפים תקף אישה בים,